שלום חברות וחברים, אנחנו עם חמשת היסודות של שינגי צ'ואן, האחות הדינמית של הטאי צ'י, וכעת עם יסוד העץ. יסוד העץ משול לעץ של חץ, ששלפנו את החץ מהשפת החיצים שלנו. כשאנחנו מותחים את החץ, ברגע השחרור שלו, הוא עף ישר למטרה. גם כאן, האגרוף שאנחנו נשלח קדימה, הוא עף ישר למטרה. והוא יוצא עם הכוונה שלנו, אבל הוא יוצא מאזור הכבד. והוא גם האיבר הפנימי שמחובר ליסוד העץ, הוא כבד. אז אנחנו יוצאים מאזור הכבד החוצה בקו ישר, ושימו לב, אם אנחנו מסתכלים על ראש החץ כאן, זה בעצם ארבעת הנקלז האלה, ארבעת מפרקי מרכז האצבע, ביחד חוברים לידי כוח אחד, שאותו אנחנו משלחים ישר. שימו לב רגע בפרופיל לכך שהאגרוף לא נעול, כיוון שאם הייתי נועל את האגרוף הייתי חובט בעצם בסחוס של המרפק שלי, ואנחנו רוצים לשמור על מרפק בריא. אז אנחנו משלחים אחד, והם עובדים בדרך כלל בזוגות 1-2. כשמה שמיוחד בעבודת הזוגות זה שהיד מחליפה יד, היא עוברת מהמרפק. כשהן עוברות אחת מעל השנייה, כל הארבעת אלו עוברים בדיוק מעל ארבעת אלו. תראו את זה בפרופיל. אחת, הנה כאן, הן בדיוק אחת מעל השנייה. עכשיו, הסחיטה הזאת היא סחיטה חשובה, כיוון שכאן אנחנו רואים את הידיים, אבל בפנים, ה-floating ribs והאגן מחליף מיקום. והכוח לידיים בא מהתנועה שקורית פה, באגן ובצלעות, באזור הכבד. והצד השני שלו, 1-2, 1-2, 1-2. איך נעשה עבודת רגליים וגוף מלא? 200 פעם כאמור, כדי להשלים את 1,000 החבטות, 1,000 punch, אנחנו 1-2, בהתחלה אנחנו עושים 1-2, 1-2, או בזוגות, יש לה צעד מאוד מיוחד, שימו לב לצעד, 1-2, 1-2, 1-2. זה אם אני נשאר עם הרגל האחורית במקום. אני גם יכול לצעוד קדימה אל היעד שלי ולעשות 1-2. מה שקרה כאן זה צעד שהוא 2-in-1, זאת אומרת שיצאתי עם הרגל והיא מראש כבר פונה לצד שני, כלומר היא מתכוננת כבר לצעד השני. מה שאני עושה כאן, אני מצמיד את הברך לברך, אני מצמיד את הברך האחורית לברך הקדמי, ואז יצא שקיבלתי 1-2. אני יוצא עם יד שמאל ומשלים עם יד ימין. 1-2. אז אמרנו ל-1,000 punch, נחליף עכשיו צד, נעשה 1,000 פעמים, 200 פעם כל צד, 200 כאלו, 100 בכל יד. 1-2-3-4-5-6-7-8-9-10. ואם אנחנו עושים אותם עם רגל אחורית מקובעת, אז 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. אם עושים אותה עם צעד לא מקובע, 1-2. שימו לב עוד הפעם, 1-2. אנחנו צועדים קדימה, מצמידים, ואז יוצאת היד השנייה. 1-2, 1-2. בפרופיל זה ייראה כך. שלב ראשון, 1-2, 1-2. שלב שני, עם רגל אחורית מקובעת, 1-2, 1-2. שלב שלישי, צעד קדימה, 1-2, 1-2. רואים את כל הגוף, הרגל יוצאת, ברך אחורית מצמדת, זה קרה כשזאת יצא, והאגרוף המשלים נשלח ישר כמו חץ מתוך הגוף החוצה. וזה המנח, שוב קשת יפה בין הברכיים, רגל אחורית 45 מעלות ורגל קדמית ישרה. והנה לנו יסוד העץ. תודה רבה ולהתראות ביסוד.